אבל רק כמעט. כדור אחרון של אשדוד, ועכשיו פדידה יכול להריץ את קוביקה לצד השני, הוא רואה אותו, הוא מוסר לאזור שלו, וקוביקה! פרימו! 3-2! ותראו את ריקוד הניצחון הזה של קוביקה. אלישע לוי לא מוותר על התקפה, והוא זוכה עכשיו, קוטף את הפירות מהעץ. פדידה החינוך שלו נכנס, בישל, וקוביקה כובש את השער. עשה את זה בזכות המהירות שלו, דיברנו על זה כאן, שגיאה קשה מאוד, נדמה לי שזה היה קליני סבן. רודף, זה קליני סבן, הכדור המצוין, אמנם הנגיעה הזאת של דום מביאה את הכדור בסופו של דבר לקוביקה, אבל המהלך הוא מהלך של מתפרצת. אמרנו, אשדוד משחקת על מתפרצת, ואמרנו גם שאם היא תעשה את זה בחוכמה, היא תעקוץ והיא הקצה את השלישי. עכשיו קוביקה, כמעט ומאבד את הכדור. רביבו, קוביקה צריך להיזהר כדי לא להיות בניסה, אשדוד חייבת לעשות שער מזה. רביבו, קוביקה, 4-2!